לנו שאנסו ילדה בת שבע. על כל דבר קטן חוסמים כביש במדינת ישראל, ומדינת ישראל והמשטרה מתאפקת. מצד התועבה חסם את כל תל אביב, אבל ילדה בת שבע, ילדה בת שבע שנאנסה על ידי תושב הכפר הזה, אי אפשר לחסום את הכפר אפילו שעה אחת כדי שלא נפגע במרקם החיים של התושבים. אנחנו אומרים, אם לבנות שלנו לא יהיה מרקם חיים, גם לתושבים לא יהיה מרקם חיים. תכבדו אותנו, תכבדו את החול שלנו, ויכולה להיות הילדה של כל אחת ואחת ממכם. ה-9, אנחנו רוצים להיות פה, תכבדו את זה, תכבדו. בתל אביב ידעתם לכבד, גם פה תכבדו.